הספר שלי רכבת מאוחרת הינו מסע תמונות של ילדה קטנה שבגרה, השבה ומתבוננת ממרומי שנותיה בילדה. השירים הם סיכום מרות, טביעות אצבעות, פתיתי נגיעות שואה בדור שני. הכתיבה הייתה לי מסע אישי בתוך עברי, תיעוד בית הוריי על ריחו וטעמיו. בכל אחד מאיתנו ילד וילדה קטנים העושים מסע, כולנו דור שני. אני מניחה את הספר במסגרת פרויקט זה בידיכם, להיות שותפים לי למסע ולהוציאו לאור. אני מבקשת לקרוא בפניכם מתוך הספר את השיר תמונה. בשובו מהעבודה ישב אבי לשולחן, גופייה לבנה לו, מכנסי חקי, נעלי בית חומות לרגליו. על המפה נפרס לחם שחור, נמרח בחמה, נתחי דג מלוח עטור בבצל, בצלחת נחו פיסות. בסמוך כוסית 3/4 וודקה לוקסוסובה. מתחת לפני השולחן הסתתרו כל השתיקות.